אחרי הבולענים והנסיגה המדאיגה במפלס, אחרי המכה הכלכלית שספגה התיירות סביב ים המוות, אחרי שבצד הירדני שלו השלימו תנופת פיתוח אדירה, משכו תיירים רבים, סוף סוף תוכנית פיתוח משמעותית של ים המלח, ובעיקר הרבה מאוד אופטימיות במקום הנמוך בעולם. רינת ספיבק שלנו הייתה שם. מי מאיתנו לא מתגאה בפלא הזה שנקרא ים המלח כשאנחנו מסתובבים כתיירים בחול? מאז ומתמיד הוא נחשב למעין נקודת ציון טובה, כזו ששוברת את הקרח, כי הרי כל ילד לומד בבית הספר מהו המקום הנמוך ביותר בעולם. Isn't this wonderful? Just floating in the Dead Sea, 1,200 feet below sea level. You know what? It is pretty cool. I mean, think about it. Just me and you. Yeah. לפני מספר שנים הוא כמעט העפיל לשלב הגמר ונכנס לרשימה היוקרתית של 7 פילי תבל, אך לבסוף נותר בחוץ. הייתם מצפים שהמקום ההופכי לאברסט יהפך לפנינה תיירותית מושקעת, אבל כבר שנים מדברים על אותה פנינה כאחת שלא מנוצלת כראוי במונחים עסקיים כלכליים, כי בינינו, מה יש לעשות בים המלח חוץ מלצוף? הסלוגן של תל אביב זה תל אביב עיר ללא הפסקה. אצלנו זה ים המלח הפסקה ללא עיר. מלבד קניון קטן ולא מזמין, אין אטרקציות נוספות באזור. שנים שלא נבנה כאן מלון חדש, על אף המחירים הגבוהים שהקיימים גובים, ובזמן שכאן, איך לומר, שומם, בצידו השני של הפלא המלוח, כן, כך זה נראה בצד הירדני, האזור עובר בשנים האחרונות תהליך פיתוח מואץ, מלונות 5 כוכבים צצים כפטריות לאחר הגשם, והירדנים דואגים למשוך כמה שיותר תיירים לצד המזרחי של הים. הירדנים אוכלים אותנו בלי מלח, מכיוון ששם אין ועדות ואין בירוקרטיה ואין התנגדויות. שם יש מושל שאומר להם תבנו כאן בית מלון, מחר יש בית מלון. כעת יש ניסיונות גם בצד שלנו להחיות את ים המוות. כבר ב-2012 הוחלט להשקיע 850 מיליון שקלים בשיקום האזור. משרד התיירות נכנס לתמונה, והתכנון כעת להוסיף עוד 3,500 חדרי מלון לאלה הקיימים. כמו כן, בעין בוקק נבנית ברגעים אלה טיילת חדשה. עובדים גם על שדה תעופה קרוב על מנת שזה יקל על התיירים להגיע. הוקם מכון מחקר, וגם, איך לא, יוקם קניון חדש. לראשונה תהיה כאן אלטרנטיבה ראויה, עם אטרקציה, עם רשתות יוקרה מובילות מהעולם, דבר שישרת את כל האזור ויזניק את ים המלח ואת המדינה שלנו בכלל. לצד המרכז המסחרי הקטן והמיושן נבנה בימים אלה מתחם קניות שהתפרס על פני 15,000 מטר רבוע. מעבר למסעדות ולמותגים השונים, מבטיחים כי לראשונה ניתן יהיה לקבל את החזרי המע"מ כבר בקניון עצמו, מה שישאיר את הכסף בארץ. אבל לפני שאתם מתלהבים, עדיין לא מדובר באילת, ההטבה הינה לתיירים בלבד. הלקוח הראשון צפוי להכניס את רגליו למתחם כבר באוקטובר הקרוב. יש לנו פריבילגיה, הקניון הזה הוא בן יחיד. אם את נוסעת בציר ז'בוטינסקי ממזרח למערב, אז את חולפת על פני קניון הגדול בפתח תקווה, קניון איילון, עזריאלי, שרונה, רמת אביב. כאן אין כלום. זה בן יחיד, ואין לנו ספק שהוא יהיה אחד הקניונים הרווחיים ביותר למטר במדינת ישראל. השאיפה היא שההשקעה הכוללת בפיתוח המואץ תניב כ-20,000 מקומות עבודה חדשים באזור. אולי כעת עולה בראשכם השאלה, מדוע רק עכשיו? איך לא חשבו על זה קודם? אז הנה התשובה. פה הפיתוח לא יתאפשר במשך הרבה מאוד שנים בגלל אי-הוודאות לסיפור של עליית המפלס של הבריכה והסכנה של הצפה של התשתיות ושל בתי המלון. כאשר ב-2012 התקבלה סוף סוף החלטת ממשלה על פרויקט הקציר, קרי לקצור את המלח, התאפשרה בעצם תנופת הפיתוח האדירה שאנחנו חווים אותה היום, ולכן אנחנו רואים את זה רק עכשיו. באותה נשימה של עידוד ותקווה אי אפשר להתעלם מהבולענים שנפערים, ממפלס המים שיורד, ולדרמה הזו יש משמעות כלכלית שעלולה לסכן את כל הפרויקט הזה. כל שנה נפתחים כ-300 בולענים חדשים. אילו זה היה קורה בעצם בבת אחת כמו רעידת אדמה, כי אפשר לראות את זה, זה ככה נראה, או כמו שריפה בקרמל, המדינה הייתה מתייחסת לזה קצת אחרת. בינתיים אין פתרון ממשי לסכנות שמעיבות על ים המלח. נקווה שלצד צעדי הפיתוח, גם אותם מפגעים מאיימים יילקחו בחשבון, וזהו לא יהיה עוד סימפטום לתסמונת המוכרת, יהיה בסדר. אלכס, אתה אופטימי כמו החבר'ה שם במועצה האזורית תמר, או שבוא נודה על האמת, ים המלח, אין בו יותר מדי אטרקציות או מקומות שבהם אפשר לבלות, למעט אותו ים המלח? תראה, זה להיט גדול מאוד עם אנשים למשל ממזרח אירופה. אני ראיתי שם המון אנשים מרוסיה, ולולא הבעיה שקורית כרגע, שהרובל נפל ב-50% מערכו, במצב הנוכחי, אני חושב שברגע שתהיה התאוששות במזרח אירופה, אנחנו נראה המון תיירים שמאוד מאוד אוהבים את הבריאות הזאת של לשבת בים המלח ולהרגיש שהם משתפצים.
אז לכן אני אתה לא חושב... בונה על הישראלים, אני מבין. הישראלים, אני חושב שזה קצת פחות. אני לא יודע, הקטע הזה עם הקניונים, אני חושב שזה יהיה מעניין אם יתלו אותו עם בלונים כדי שלא ייפול לתוך איזה בולען, זה יהיה גם אטרקציה עולמית. כן, אלדד, אתה אופטימי או פחות? תראה, כל העניין הזה עם המע"מ זה גימיק אחד גדול, הרי אתה לא באמת חושב שאנשים יבואו, תיירים יבואו לכאן בגלל שבקניון בים המלח הם ישלמו 17% פחות. אגב, זה מע"מ רק לתיירים, אם לא היה ברור. אבל סמוך על הישראלים שהם ימצאו את התייר, שהם ישלחו אותו לאותו קניון, שיקנה עבורם ויזדכה עבורם. תראה, זה דבר יפה, זה דבר מבורך, כל פרויקט שיכול לעודד תיירות, זה דבר נכון למדינת ישראל, זה טוב לצמיחה, זה טוב למשק. תראה, אנחנו במצב שהתיירות היא בירידה כל הזמן. רק בשנה האחרונה יצאו 6 מיליון ישראלים יצאו החוצה ו3 מיליון תיירים באו לפה. ב-95 זה היה מאוזן, על כל ישראלי שיצא בא לפה תייר. אנחנו כרגע לא מקום כל כך אטרקטיבי, יש פה את הבעיה הביטחונית שצריך להזכיר, יש פה את יוקר המחיה. בקיצור, אתה אומר השקעה, אבל יש עוד חזון למועד שנוצף בתיירים. אבל בוא נמשיך, פרויקטים זה דבר טוב. טוב, תודה.